חג השבועות. כתבה ריקי זקן. עטו ראשנו בפרחים, בגדי חג לבשנו לבנים, סלנו מלאים בשבעת המינים. יום חג לבש הרחוב, יום חג נעים, יום טוב. פרח את פרח מזמין למחול, ביום קיץ כחול. אנחנו רוקדים במעגל גדול, בשמחה ובשיר מיוחד נקבל באו של חג. חגיגיים בתי נאבנו ביקורים, סלנו מלאים בפירות מובחרים. יום חג לבש הרחוב, יום חג נעים וטוב. שיר לשבעת המינים. כתבה ריקי זקן. שיר לחיטה ושעורה המחוללים בשדות, שיר לחיטה ושעורה בחג השבועות. שיר לגפן ותאנה רעננות, שיר לגפן ותאנה בחג השבועות. שיר לרימון שופע עסיס אדום, שיר לרימון בחג השבועות. שיר לזית מבשר השלום, שיר לזית שיר לשלום. שיר לתמר שיצא היום לרקוד, שיר לתמר בחג השבועות. ארץ זבת חלב ודבש. כתבה ריקי זקן. בארצנו ביקורים היום הבאנו, פירות הארץ עייפים, פירות הארץ המיוחדים. ארצנו היפה, ארץ זבת חלב ודבש. בארצנו שיבולת רוקדת בגננו, שיבולת נעה ברכות, שדות לבשו מלכות. בארצנו היום, ארצנו היפה, ארץ זבת חלב ודבש. שבועות, חג מתן תורה. כתבה ריקי זקן. נעשה ונשמע אמרו בני ישראל בצל ההר. בקצה ההר עמדו בני ישראל וקיבלו את התורה. בקצה ההר עמדו, המתינו
למשה רבנו. ומשה רבנו ירד מהר סיני עם שני לוחות הברית חקוקים באצבע אלוקים. בקצה ההר עמדו בני ישראל נרגשים. בקצה ההר עמדו בני ישראל וקיבלו את התורה. יום של שיר, כתבה ריקי זקן. יום בהיר, יום של שיר, סמדר פתאום הגיע, בלי להזהיר. סמדר אוהבת לדבר על העולם, אני אוהב גם, אבל היום יום בהיר. והיום מתחשק לי רק לשיר. לא היום, אמרתי לסמדר, היום לא מדברים, היום אנחנו שרים. סמדר קצת נעלבה, נתתי לסמדר חיבוק של אהבה גדול כלבבה. יום בהיר, יום של שיר, אני וסמדר פגשנו את כפיר. וכפיר אוהב כל דבר להסביר, אני אוהב גם, אבל היום יום בהיר, והיום התחשק לי רק לשיר. אמרתי לכפיר, היום לא מסבירים, היום אנחנו רק שרים. וכפיר קצת נעלב, הסמדר התקרבה ונתנה לשנינו חיבוק של אהבה גדול כלבבה. יום בהיר, יום של שיר, אני וסמדר וכפיר בשביל אהבה צועדים ושרים. ארץ נהדרת, כתבה ריקי זקן. ארץ של ברכה, יש בה הכל, בשבילי, בשבילך. ארץ מיוחדת, עם אילן כל יום רוקדת. פירות על הארץ נושרים, ריח הפרח ועונה שחולפת מזכירים תמיד כמה ארצי נהדרת. לי ארץ שבעת מינים, סביבה מרקדים פרחים מוגנים. מארבע עונות כולם נהנים. ריח הפרח ושלכת מזכירים תמיד כמה ארצי נהדרת.
ארץ של ברכה, יש בה הכל, בשבילי, בשבילך. טיול בשדה, כתבה ריקי זקן. בואו ואקח אתכם איתי עכשיו לטיול בשדה רחב. בשעת בוקר מוקדמת, עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל, בין עלים, יהלומים שלי, קטנים. בואו, נתבונן בשמיים, נתפלל עוד למים, נתפעל ממראה עיניים. אם תסכימו ותבואו איתי לטיול בשדה רחב. הבטיחו שתשמרו על רקפת וקלנית. הבטיחו לשמור על פרחים מוגנים. אם תצעדו בשקט, תוכלו לשמוע אותם מנגנים. בואו עכשיו נצא לשדה רחב. ספרו לי על ריח צץ מתפזר אחרי הגשם. ספרו אתם מה הרגשתם, האם התרגשתם. ספרו האם לטייל בשדה אהבתם. האם הריח נעים? ספרו מה אתם מרגישים בפנים כאשר אתם יושבים מול הפרחים. וספרו לי רק בסוד, בלי שאף אחד ישמע. האם שמעתם את הפרחים לוחשים מה נשמע? עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל בין עלים, יהלומים שלי, קטנים. שדה של תפוחי אדמה, כתבה ריקי זקן. זה היה יום קסום, השמש נצצה בשמיים, ולכולם ברכה השמחה בעיניים. אני ויונתן יצאנו לטיול של בין ארבעים. צעדנו בשניים, נתנו ידיים, השמש ליוותה אותנו בעצלתיים. צעדנו בקו ישר, עד שהגענו לפינה, הגענו לפנייה. הגענו לשדה של תפוחי אדמה. אני ויונתן
עמדנו ממול, בלענו מילים. זאת פעם שמינית שלנו כאן, ובכל פעם מחדש אנחנו מתפעלים. מהריח המתוק, עצף, בין העלים. ובכל פעם השמיים מכאן נראים יותר גדולים, והעננים יותר קרובים. אני ויונתן כל פעם מחדש כאן נהנים. לראות את תפוחי האדמה הקטנים באדמה חבויים. והאדמה נותנת להם כל מה שהם צריכים, והם גדלים. אני ויונתן כל פעם מחדש כאן מתפעלים. יונתן ואני רצינו להגיע אל הצד השני. רצנו עם הרוח מבלי להסס. רצינו לחצות את השדה, להביט איך נראה השדה מן הצד השני, איך נראה השדה בעיני הברושים. מכאן הם נראים מאוד רחוקים. אני ויונתן רצנו ללא הרף, הרגשנו כמו שני פרפרים בשדה, כמו חגבים דילגנו, עד לברושים הגענו. נגענו, ליטפנו, בין גזעים עמדנו. בשקט בין ברושים, לא רוצים להפריע לתפוחי האדמה המנמנמים. הברושים עומדים תמירים ללא מילים, את השקט מסברים. השקט הזה הרגשנו איך הוא מביא אהבה נקייה וטובה לכל הסביבה. אני ויונתן עמדנו כאן צמודים לברושים, לשקט נסחפים. השדה של תפוחי אדמה מביטים. ואם עבר כאן זבוב, שמענו, ואם חלפה נמלה, ידענו. וכאשר העננים הגיעו, את השמש מעט הסתירו. צעקנו תודה, ותודה חברה אלינו בהד חזק. ורצנו חזרה, כי הבטחנו שנגיע לפני השקיעה. נפרדנו בנשיקות לרוב, ניפגש שוב בקרוב. שמש שמחה, כתבה ריקי זקן. השמש תחייך אליי מחר,
היא הבטיחה אתמול. שהיום היא תיתן אור גדול. השמש מחר תחייך, תיתן חיבוק מלא חום. היא הבטיחה שתבוא לשלום. ואני הבטחתי לקבל את פניה בשמחה, ובכן הבטחתי להתבונן. הבטחתי לשכוח ולא לזכור את הענן האפור. הבטחתי לשכוח את הקור. והשמש הבטיחה בחזרה שמחר היא באה בשירה. השמש תחייך אליי מחר, היא הבטיחה אתמול. שהיום היא תיתן אור גדול.